לכבוד יום המעשים הטובים, התחיל אתגר רשת שתפס תאוצה בשם פיימינג. מטרתו, לתת במה לדברים הטובים שקורים פה, ולשים סוף לשיימינג. יצאנו לראות איך אנשים מגיבים לאתגר. תראו את המוכרת הסתומה הזאת, איך היא אורזת את המתנה. האוכל של המסעדה כל כך דוחה, מקום עלוב, אל תבואו לשם בחיים. האמת היא שהרשת מוצפת בתגובות כאלה, וזה לא לעניין, זה תמיד מוריד, ו... גם כשכותבים לפעמים נגד בעלי עסקים, ישר ממהרים לעשות כל מיני שיימינגים כאלה, אז צריך לזכור שבסוף זו פרנסה של אנשים, ורק אם הביקורת מצדיקה, אפשר גם לבחור מילים הרבה יותר יפות. מזעזע, מבאס, ממש. כל המשפטים האלה או כל התגובות שרושמים, זה הורס את הבן אדם. לפעמים זה לא נכון. ככל שיהיה יותר שיימינג, אז יותר קל לנו ישר לחוס על מסעדה אפילו שלא קיבלתי משהו חם, אז ישר לעשות עליהם שיימינג שכאילו אנשים עושים טעויות. אני תמיד בטוחה שכשמישהו כותב משהו רע על מישהו, רע לו. שירל שימונוב, בת 17, הקימה מיזם לחלוקת מזון למשפחות נזקקות. היא מגייסת תורמים, רוכשת, אורזת ואפילו מוסיפה ברכה. שחר דודאי, בן 16. הזדעזע מהסיפור של שירה איסקוב. זוגי 30,000 שקל עבור מקלט לנשים מוכרות. רציתי להראות שבני הנוער לא אדישים. האתגר של הפיילים, שמעת? יש כאן את הבוטקה המדהים הזה שהוא מקום הבית שלנו, ואנחנו מאוד מאוד אוהבים אותו, אז היינו שמחים להרים לו ולהגיד שזה מקום עם קסם, אווירה של שלום עולמי, ומקום שעסקאות ענק קורות פה. שמעתי בקצרה, הלוואי וזה ילך, אני מאוד מקווה, אני מאמין שככה אם אנחנו נותנים דרייב למישהו, זה יכול להוביל למקומות טובים. אני בטוחה שאם אני אראה יותר ויותר חיזוקים, דברים חיוביים, זה יגרום לי גם יותר לפרגן על דברים ולהרים דברים מסוימים, מאשר להוריד את האנשים שצריך להוריד. אני משתדלת כל יום להגיד, כל הזמן בעצם, להגיד לאנשים משהו שייתן להם הרגשה, שהם יותר. אם קרה משהו שאתה לא מרוצה ממנו, או פחות התחברת, או פחות אהבת, אז גם אפשר פשוט לא תמיד ללכת ולפרסם ולהגיד ולצעוק ברחבי העולם שמשהו נורא קרה, או שפחות התחברת למוכרת מסוימת, או שילד אחד פחות נראה לטעמך, וגם לא להביע את הדעה ככה בקולי קולות וברחבי העולם בפייסבוק וברחבי העולם הווירטואלי, ויותר, אם כבר להביע את הדעה, אז לפרגן לאנשים, לפרגן למעשים טובים וליצור איזה עולם חיובי יותר. וזה בחינם, וזה לא עולה כסף, וזה נורא כיף לבן אדם, בן אדם גובה ב4 סנטימטר אחר.